טוב, בוא נדבר על העמותה שלשמה התכנסנו. אתה בעצם, אתה יודע מה, אתה תגיד מה בעצם. את העמותה הקמתי כתוצאה מאיזושהי תובנה שנפלה לי, שאני הגדלתי פערים. כלומר, לפני כן הייתי, מיד אחרי מלחמת לבנון השנייה, ניהלתי הוסטל לנוער בסיכון. הייתי שם תקופה, ספגתי והבנתי שיש נוער בישראל שהסיכוי שלו להצליח בחיים הוא אפסי. מכל מיני סיבות שלא בטוח שצריך לפרט כרגע. שהגדלת פערים? אני מחכה. לאחר מכן, הייתי במכינה קדם צבאית בסנה בוקר. כן. שזה הנוער אליטיסטי. כלומר, קצה הרצף הטיפולי מול קצה הרצף האיכותי. הפער בין שתי הקבוצות האלה היה כל כך גדול, שזה הרגשתי שאני עושה עוול שלוקח את החבר'ה שיש להם הכל, שהם חזקים, טובים, מבוססים, שכולם רודפים אחריהם, ולמעשה אני לוקח את החזקים והופך אותם למצוינים. והחבר'ה מההוסטל תקועים. הם תקועים במקום כי אין להם כלים, אין להם את המשפחות התומכות, חסר להם עורף, אין להם את הנתונים. הם מגיעים ממשפחות קשות יום, ממסגרות, אם בכלל, משכונות מצוקה. ולמעשה יש פה מצב של, אני מגדיר את זה כאילו מאותו מצב, אבל יש פה כמו מסמר וכדור פורח, המסמר נתקע, והכדור פורח צומח, ואני אחראי לכדור פורח.